שלום לכולם, אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה, והיום אני רוצה להראות לכם איך להכין עוגת פירות יבשים. המצרכים הם מצרכים למילוי: חצי כוס פירות יבשים קצוצים, כ6 תמרים קצוצים, כף צימוקים, 3 כפות אגוזים שבורים, תפוח עץ, כפית קינמון, כפית קמח, כפית סוכר ועוד רבע כוס פירות יבשים קצוצים. מצרכים לבצק: 2 כוסות קמח מנופה, 3 ביצים, חצי כוס סוכר, חצי כוס שמן, כוס מים, כפית אבקת אפייה, שמן לשימון התבנית וכף קמח. אופן ההכנה: אני מגרדת את התפוח עץ, לא צריך לקלף. אני מוסיפה חצי כוס פירות יבשים, תמרים, צימוקים, אגוזים, כפית סוכר, כפית קמח, כפית קינמון, ומערבבת היטב לתערובת אחידה. ומניחה בצד. אני מוסיפה לקערת הקמח ביצים, סוכר, שמן, אבקת אפייה, ומתחילה עם חצי כוס מים, ומערבבת היטב לתערובת אחידה. התערובת צריכה להיות נוזלית, לכן אני מוסיפה עוד רבע כוס מים, ומערבבת היטב לתערובת אחידה. אני מוסיפה את המילוי לקערת הבצק, ומערבבת היטב לתערובת אחידה. הבלילה צריכה להיות יותר נוזלית, לכן אני מוסיפה עוד רבע כוס מים ומערבבת היטב לתערובת אחידה. שימו לב למרקם. אני משמנת תבנית מעורכת. אני שמה נייר אפייה
ומשמנת מעט. אני מוסיפה קמח ומצפה את התבנית מכל הצדדים. אני מוציאה את שאריות הקמח. אני יוצקת את הבלילה לתבנית. אני מקשטת מעל בפירות יבשים. מכניסה לתנור שחומם מראש. בישראל 180 מעלות, בארצות הברית 350 מעלות, והופע כ-45-50 דקות. אפשר לבדוק עם קיסם כשהוא יוצא יבש. אני מוציאה את העוגה מהתנור ומצננת לחלוטין. שימו לב, העוגה רכה. כל כך טעים שלא תפסיקו לנשנש. אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה. לעוד מתכונים ייכנסו וירשמו לערוץ שלי ביוטיוב. ניתן לרכוש את ספרי הבישול והאפייה שלי מאמזון, ובהצלחה. אני משתמשת בכוס מדידה בינלאומי. צד אחד מראה את הכוסות ובצד השני מראה את הנוזלים. או בכוסות מדידה.